כל מי שהיה בטיול במזרח הרחוק התאהב באוכל האסייתי, ולא סתם. הטעמים מתפוצצים בפה, השילובים של החמוץ, של החריף, של המתוק, הכל מאוזן בצורה מושלמת, והאוכל באמת מדהים. היום את כל התוכנית אנחנו נקדיש לגריל אסייתי. סיוון קליין המאמם תהיה איתי פה, ואנחנו נכין ביחד מנה מאלפת. תישארו איתנו. איזה כיף שבישראל אפשר כמעט כל השנה להוציא את המטבח ולבשל. תוסיפו לזה גריל מדוגם, אוכל משובח, חברים טובים, ואתם בדרך הנכונה. אז היום אני הולך לחגוג את המנהג הכי ישראלי שיש, על האש. יהיו כאן הרבה בשרים, דגים, תוספות, ובעיקר, יהיה טעים. אני הולך להדליק את המנגל. אתם באים? אני פותח את הערב שלנו עם מתכון של שייטל במרנדה וייטנאמית. יש לי פה שייטל, מי שלא יודע, השייטל, הנתח האחורי. הוא החלק האחורי עוד מאחורי הסינטה, באנגלית הוא נקרא רמפ. מכינים ממנו סטייקים מדהימים. סטייקים שמכינים משייטל, בדרך כלל עושים אותם מאוד מאוד עבים, ככה שישארו מידיום רייר בפנים, באמת לחובבי הז'אנר, לחובבי הבשר הכבד. אני דווקא פה בגישה האסייתית, פרוסות דקיקות יותר, דק, לצורך ההמחשה. שייטל זה נתח שמשתמשים בו המון במזרח, הוא נתח לא יקר, עם טעם בשרי. אנחנו נשרה את הנתח במרינדה. נשים את הבשר. למרינדה של הבשר אנחנו צריכים שום. פרוס דק. כמובן, שום ישראלי. פלפל חריף. מספיק לי פה. סוכר חום. אפשר לשים גם סוכר דקלים, מי שמשיג. כוכב אניס. אחד התבלינים היותר יפים. מאוד מאוד דומיננטי, לא לשים יותר מדי. יש לי פה שטה. אני מוסיף גם תערובת של חמישה תבלינים, ככה נקרא התבלין כי הוא מכיל חמישה תבלינים. המקור של התבלין הזה הוא מסין, חמוץ, חריף, מתוק, הכל יש פה, פלפל סצ'ואן, שומר מעט, קינמון, ציפורן, יש לתבלין הזה המון המון גרסאות. נערבב את הבשר. נעבור להכנת הרוטב. מטבח אסייתי, לא משתמשים פה בשמן זית, לא בשמנים כל כך שמקובלים בארץ, אלא בשמן בוטנים. מאוד מקובל במטבח האסייתי. שם את זה פה, בקסרול שלנו, בקלחת. קצת בצל לבן. את המרינדה הזאת, את הרוטב הזה, אפשר להכין מראש. אפילו יום קודם, לשמור במקרר. אין בעיה. כל מי שהיה במזרח יודע שכל בישול מתחיל בשום, ג'ינג'ר, צ'ילי, אז גם אני פה מוסיף קצת פרוסות של שום. ג'ינג'ר מוזר לחשוב, אבל זה באמת אסייתי, זה נראה כבר כאילו זה ישראלי לגמרי, ממש חדר למטבח שלנו. עוד שורש שעושה עלייה כבר הרבה שנים, אבל עדיין הוא פחות מוכר, זה הגלנגל. משתמשים בו המון במזרח, בתאילנד. הוא מדהים. לא, ממש כמה שניות. רק להוציא את הטעמים, אין פה צורך להגיע לחריכה מוחלטת. עוד כמה מרכיבים מאוד מאוד חשובים במטבח האסייתי. חומץ אורז. רבע כוס בערך. רוטב דגים, אין תחליף לדבר הזה, זה המלח של המזרח. שתי כפות לא יותר מדי, הטעם מאוד מאוד דומיננטי. בכל זאת מייבשים המון המון דגיגונים, משהו כמו אנשובי, ארבעה ימים,
וזה בעצם מזה מפיקים את הרוטב הנהדר הזה. סויה, אני משתמש פה בסויה מתוקה, כף אחת. נוסיף טיפה ציר אוף, לא הרבה, ונניח את פרוסות הבשר שהיו במרינדה. צליעה מהירה. יו, הבשר שלנו עוד שנייה מוכן. לוקח מהרוטב. אם פספסתם משהו, כנסו לעמוד הפייסבוק של ערוץ האוכל. אני אחכה לכם שם ואענה על כל השאלות. ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אותו אלינו, ואולי תזכו בפרס. מתנת ענף הירקות, מועצת הצמחים, ירקות בחמישה צבעים לחיים בריאים. מתנת אבוקדו אויל, 100% שמן אבוקדו טבעי, לטיבול, לטיגון ולבישול. עוד טיפה מהרוטב. שערות בצל ירוק, כולכם כבר שמעתם על המונח הזה. ומי שלא, מאוד פשוט להכנה. בצל, פשוט פותחים אותו. בעזרת סכין מאוד מאוד חדה. חותכים שערות דקיקות, ופשוט שמים את זה במי קרח. וזה מה שמתקבל, טלטלים כאלה קטנים וחמודים. מניחים אותם על המנה. מעט סומסום שחור. אני הולך לאכול את זה וכבר ממשיך עם המבורגר אסיאתי מהמם. איזה כיף. אנחנו הולכים להכין את ההמבורגר ים עם סלט קולסלו אסיאתי. גם ההמבורגר יהיה בו נגיעות מהאסיה. קודם כל נוריד את האור, עצמות כבר ניקיתי. בהמבורגר הזה ספציפית אני משתמש בלברק. שוב, אתם יכולים לבחור כל דג שאתם רוצים ואוהבים. כמובן מיותר לציין שלהוריד את האור חייבים להשתמש בסכין מקצועית, חדה, כמה שיותר חדה, אחרת אתם תורידו את היד. זהו, הדגים שלי נקיים, בלי אור, בלי עצמות. עכשיו נתחיל לקצוץ אותם. שמן סומסום. נגיעה ממנו, לא צריך הרבה, טעם מאוד מאוד דומיננטי. ג'ינג'ר קצוץ, לא הרבה. סומסום לבן אני שם, סומסום שחור. פנקו, מעט שמן, אבוקדו מעודן, נותן לנו גם צבע, גם טעם. אנחנו רק עם מלח ופלפל וסיימנו. פלפל שחור מעט. זהו. אפשר לעשות את הקציצה, את ההמבורגר שלנו. נחלק את זה אפילו לשניים, נעשה המבורגרים יותר קטנים. ולעשות גם משהו כזה. חצי שחור, חצי לבן, ממש כמו דמקה, שש בש, ואפשר גם פשוט להישאר במה שהכנו עד עכשיו, מה שבא לכם. זהו זה, זה עולה על הגריל. נעבור להכנת הסלט.
ההמבורגר האמריקאי הקלאסי הולך עם קולסלו. אנחנו נעשה גרסה של קולסלו, אבל טיפה אסיאטית בטיבול שלה. הקרוב זה הכוח הירוק. מתחיל המון המון סידן. זה יספיק לנו למנה. קרוב, בניגוד להרבה סלטים שאני אוהב להכין על הקרש, קרוב אני אוהב למאוך אותו ככה טוב עם הרוטב, אז אני שם את זה בקערה. קדימה, בואו נטבל אותו. יש לנו סוכר מעט. מיץ לימון. הרוטב דגים, מעט, לא הרבה. סויה קאה. שמן חמניות. שוב, נגיעה קטנה של שמן סומסום. וכמובן מירין, שזה יין אורז מתוק. מאוד מאוד טעים. כל אסיה נמצאת בקערת הסלט שלי. מאוד מאוד כדאי להכין את הסלט הזה מראש, לתת לו לשבת איזה חצי שעה. אם פספסתם משהו, אין שום בעיה, הכל נמצא באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל, ואם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אותו אלינו, ואולי תזכו בפרס. מתנת סכיני ארקוס, מסורת של דיוק, ארקוס, מאז 1745. מתנת טיב טעם, דגים, בשר, וכל מה שצריך כדי לעשות על האש. יאללה, איולי. הכנתי את זה כבר עשרות פעמים, כמעט בכל תוכנית שלי אני מכין איולי, ותמיד נהנה להכין את זה, זה קלה קלות. חלמונים, 10 חלמונים אני שם פה, שום מעט, ואני שם את כל הסבעי הטיבול, לא צריך לקצת אותם הרבה, המג'ה מיקס יעשה את העבודה. שמתי כוסברה, יש לי פה פטרוזיליה. עירית קצת. מעט בצל ירוק. טיפה ליים, אני סוחט אותו. אפשר להשתמש רק בקליפה. אני דווקא מעדיף פה את כל המיץ. כשיש כזה ליים, חבל לבזבז. זהו זה. ניתן למעבד לעשות את שלו. סיימנו לזלף את השמן, נוצרה אימולסיה, ויש לנו פה את האיולי. וזהו, גבירותיי ורבותיי, המנה שלנו כבר מוכנה. בואו נרכיב אותה ונצא לדרך. יש לי פה לחמניות מדהימות. אני משתמש בלחמניות בריאוש. מאוד מאוד לא אסיאתיות, אבל כל כך טעימות. ניתן להם טיפה על הגריל. את ההמבורגר אני כבר מעביר לקרש, הם מוכנים. אני אביא את הלחמניות שלנו. בבית, במסעדה, כשאני מכין את המנה הזאת, אני מכין את זה עם לחמניות מעודות. לחמניות סיניות מעודות, בנז כאלה. פה קצת מסובך, ולהכין את זה על הגריל, ואני גם מאוד רוצה שתנסו את המתכון הזה כשאתם מכינים. אז אני נותן לכם את האופציה הזאת, היא קלה, פשוטה ומהממת. איולי, בנדיבות, איולי של כל העשבים הטריים האלה. אני סוגר את זה. הלחמניות שלנו פה מוכנות. סלחת יפה. סדר. קצת סלט קולסלו. אפשר להניח אותו גם בתוך הלחמניה. נראה, בצד. זהו זה, ההמבורגר ים שלנו, מוכן, עם איולי עשבים טריים, מדהים, ולתוך לחמניית בריאוש, סלט קולסלו, אסיאתי.
אני הולך לאכול. מיד אחרי זה סיוון קליין מצטרפת אליי להכין איתי כנפיים ברוטב מטריף. תישארו איתנו. אמנם כבר קר פה בגינה שלי, אבל הערב שלנו רק הולך ומתחמם. קבלו את סיוון קליין. איזה קבלת פנים, מה העניינים? מצוין, את הולכת להכין איתי היום כנפיים אסיאתיות במרינדה של חלב קוקוס ומיליון מיליון דברים. יאללה. איך את בבישולים? איך אני בבישולים? אני בסדר. מה זה בסדר? אני די בניתי עלייך. לא, אז אני אסביר לך את העניין. אם תאמר לי מה לעשות, אני אצליח ואני אעשה את זה, אבל כזה אני תלותית, כזה אני כל הזמן שואלת אם זה בסדר. ואני מעולה בלתת הוראות. באמת? אז אני תלותית. אנחנו נשתלב. ואני אוהבת לקבל הוראות. נעצרו הכל. בוא נמשיך. כנפיים, בוא נתחיל את זה עם החומר גלם הכי חשוב. אני יודע שאת אוהבת בשר. נכון. נכון, את אוהבת לאכול בשר. נכון. אבל אמרתי, בוא נראה איך את עם עוף גם, למה רק בשר? אז אני אגיד לך מה הבעיה שלי עם כנפיים. שזה המון התעסקות עם הידיים ולפעמים זה מרגיז. מה, הכי כיף אוכל של הידיים. אבל צריך... בכוונה את הבאתי את המתכון הזה. אבל בגלל שאני... חלק מ... גם ליידי וגם דוגמנית. כן. אז אני חייבת להוציא את האור. אז האור בעייתי. אני יכולה. מה, טקווים, תל אביבית, ממוצעת, ככה שאני אגיד לך למה. את ירושלמית במקור. אני ירושלמית במקור, ובאמת שכאילו גדלתי... אז את חשופה לאוכל, כמובן, מהבית, אני מניח. גם. המנה אומנם שאנחנו נעשה היא מאוד מאוד אסיאתית, המרינדה, את כבר תוסיפי לפה חלב קוקוס, והרבה הרבה תבלינים ככה אסיאתיים, אבל בסך הכל כנפיים זה אולי הנתח הכי מקובל בעל האש בארץ. זה, אתה יודע, אתם חייבים ככה... זה האפטייזר. זה האפטייזר. מקסים. איזה יופי. עכשיו, זה כבר ניקית אותם, נכון? הכל נקי. אמא שלי בבית מנקה את הנוצות. אמא שלך בשלה לך הרבה? כן. מה, תני איזה דוגמה ככה. עדיין, הכל, עם בשלת מדהים. איך את בקיצוצים רק? איך אתה רוצה אבל את זה? זה מלחיץ אותי. גס, גס, זה מרינדה, אין לך מה לדאוג. וואי, וזה... את רוצה את השגה? תראי, יש לי פה סכין קטנה. אני מעדיפה. היא נקראת ליידי. אני מעדיפה. גס, כאילו מה, אני בסדר? את עושה את זה בינתיים ממש ממש לא רע. אל תמיתי ביכולותייך. אוקיי. אז מה אמא בשלה? בוא נחזור לאמא. מה היא עושה? בורקסים כבד, בשרים, אוכל גם, אתה יודע, קציצות. אתה יודע, ככה בא בימי שישי לנשנושים? כל שישי, שלא נאמר גם שבת. רגע, ככה לשים את זה? פשוט ככה, זה ככה עושים מרינדה. פשוט, אפשר גם לקטוש את הכל. איזה יופי. את הפלפל החריף חסכתי ממך. איך את עם חריף אגב? אני מאוד אוהבת חריף. אוהבת חריף, מעולה. מאוד אוהבת חריף. קחי לך ליים, תסחטי אותו על הכנפיים שלנו. וואו, כמה אחריות. צ'ילי כבר שמנו, בוא ניקח קצת כוסברה גם, כן. תקשיב, הליים שלך אין לו מיץ. זה לא הליים שלי, זה שלנו. שלנו. אם ככה נתחיל את הזוגיות שלנו, זה ייגמר רע מאוד. שלנו. כן, אני לא טובה בזה, אני אבל לומדת. את יכולה לקחת גם פה לימון קצת, זה בסדר, הוא יותר מיקסי. רגע, אני עוד לא סיימתי עם אני גם איטית. אני בן אדם איטי, במהות שלו. באמת? כן, נורא. לוקח לי שעות לעשות דברים. וואו. אבל אני עושה אותם טוב. שמתי בינתיים כוסברה, אני מוסיף למון גרס. למון גרס. אם הוא אוהב מאוד, פשוט חובטים בו. אם הוא דק, אפשר פשוט לקצוץ אותו. רוטב דגים את אוהבת? את יודעת מה זה רוטב דגים? ציר כזה? לא, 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 דווקא לא. רוטב דגים אסיאתי. לא מכירה. או, זה ממש מסריח. לא, אין לו ריח כרגע. אני עוד שלוק. לא, אז למה אם זה לא מריח טוב? למה? זה ממש ממש טעים. עכשיו אני צריכה לעשות ככה? אין לך ברירה. שלוש כפות, כי את יודעת... שטפתי עדיין. מצוין. אני בינתיים ככה אשים לך פה קצת סוכר ורק עוד טיפה שטה. תשתי לי שאני משתמש בו בלי חומרים משמרים כדי לשמור על בריאותך. באופן כללי מאוד כדאי לעשות את זה. אני מוסיף גם שן שום ככה פרוסה, שום ישראלי. אוקיי, שום ישראלי. שום ישראלי, כן. ישראלי. יש שום סיני. אוקיי. זה השום הישראלי, טעם חזק הרבה יותר. תראי איזה יופי את עושה את זה. זה בסדר? זה מספיק? זה מדהים. הבאתי לך שקית. להחזיר את זה? כן, שים את זה פה, נשקשק, יחסוך לך את ה... ככה כאילו? כן, קצת, אני מגיע... וואו. עכשיו גם את זה אתה רוצה שאני אשפוך? וואו. בבקשה. מאמן. מפה, הופה. וואו. זהו. מה עושים עם כל הטוב הזה בידיים? את פשוט שומרת אותו לסוף התוכנית. כן, כן. יש לך פה נייר, אני אביא לך. בזמן שאת מנגבת את הידיים, אני אביא לך חציל קטן. לא, מספיק לנו. חצילים כאלה את מכירה? לא, לראשונה. איזה יופי, זה ממש כמו זר חתונה. זר.
זה מה שעלה לי לראש. זהו. החצילים האלה מתוקים הרבה יותר, מדהימים, הם פריחים בפה. מדהים, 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 מדהים. שווה. היום אפשר להשיג אותם בקלות. יא, זה מוציא עצבים. לכולה על כולם? כן. לצלילי אגן גם סטיין. ממש. זהו, ככה, אנחנו נשרה את זה גם במרינדה. גם את זה במרינדה? זה הכי הכי פשוט, הכל פה במרינדות. הכל נורא פשוט אצלכם, השפים. יש לך פה סוכר. סוכר. בואו, קצצי עוד טיפה ג'ינג'ר. קצי. מים. נוסיף גם סויה, מתוקה מעט. עכשיו, אם אני יודעת שזה מרינדה, אז אני לא אשקיע בחיתוך. ככה, סתם. בואו תעשי תחתכי גם צ'ילי קצת, תהיה בן אדם. צ'ילי איזה פלפל? כן, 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 כן. אצלנו בבית זה פלפל. פלפל חריף. תגיד, ואת מבשל גם בבית אחרי כל המסעדות שלך? אני מבשל בבית, לא כל יום. פעם בשבוע ככה אני משתדל לבשל, זה מאוד חסר לי ביום יום. באמת? כן. טוב, אני לא נופלת לזה, אתה מה עובד את זה? זה אני אומר, אין שום בעס. פעם אחת כאילו... לכי לאש, שום בעיה. אני שם פשוט לשים את זה על אש? זה על האש, כי את יודעת למה לא אכפת למה התנדבתי? למה? כי הכנתי מראש כבר במרינדה. ישר. ישר, על האש. גבירותיי ורבותיי. ישר. סיוון קליין מכינה לי אוכל. לא טוב? לא, את עושה מדהים, רק התפזרת פה על הכל, את לא משאירה לי מקום. למה אתה צריך מקום? יש עוד? יש, קצת חצילים. תגידי, אז מה קורה איתך בימים אלו? איך ברדיו? ברדיו מקסים. את אוהבת לדבר, אז בחרת רדיו, זה מה שאת אומרת לי בעצם. לגמרי, וגם נתנו לי כאילו שעתיים לקשקש בהם. זהו, סיימתי עם זה? די, מספיק. שאני חושבת את זה? קחי, מתנה. שזה גם דבר טוב, אתה יודע. כאילו מישהו החליט שמתן לי שעתיים לקשקש בהם, זה מה שאני עושה. אבל על מה? אני אומרת שזו תוכנית אדירה, זו תוכנית אירוח כזאת. כל שבוע אני מערכת אומן, זמר, שחקן, אתה יודע, אחר. זה שישי צהריים, 2-4, מוזיקה נעימה. יש לנו... או שיש עורך מוזיקאי? ביחד, יש גם עורך מוזיקאי לתוכנית, ובדרך כלל ביחד אנחנו בוחרים. אני כאילו נורא אוהבת שהאורח... בוחר את מוזיקה, כי כאילו זה גם חלק מה... בייחוד אם באים זמרים ואתה שומע פתאום בחירות מוזיקליות שלהם. בוא נדמה שאנחנו ברדיו עכשיו. אוקיי, אז מה היית רוצה לשמוע? לא, אני שואל אותך. מה את שמה לי? את מערכת שף. מערכת שף. יום שישי בצהריים. מה היית משמיעה? אני חייבת, אבל זה, לא יודעת. בוא נלך על משהו ישראלי. אריק איינשטיין. נייס. כן. מתאים לכנפיים. לא, הבישולים וזה. אריק איינשטיין זה משהו. תראה איזה יופי, הסריבה. מקסים. עכשיו קוקטיילים, גל, הברמן הפרטי שלי, מלווה אותי כאן בצהריים ובערב. ברוכה הבאה לבר שלי. אהלן. אז אסייתי, אז נלך. לא יכול להתחיל את התוכנית ובלי שאני אעיר הערה על הכובע. יפה. יאללה, יש לנו ג'ינג'ר. יש לנו ג'ינג'ר, אוקיי. אתה שם את האמנה ג'ינג'ר. קוקטייל עם ג'ינג'ר תמיד יהיה קצת חריף. עכשיו אנחנו עושים קוקטייל שהוא חמצמץ מתוק, הייתי אומר קוקטייל יוניסקס, מתאים לכולם. הג'ינג'ר נותן טוויסט, נגיד אסיאתי. חוץ מזה אנחנו שמים פה גם ליקר מלון יפני, שהוא באמת נחשב אגדה. ליקר מלון יפני. אני קוקש ליים, כי יש לנו פה ליים, אם אין ליים אז כמובן לימון, עם ג'ינג'ר. מה עם המשפחה של היוזו? בעיקרון, אין הרבה אנשים שמחזיקים יוזו בבית, אבל... בגלל המחיר. כמובן שזה מוצר מאוד מאוד יקר. זה פרי אסיאתי, בא כן. מאוד דומה לאתרוג, אפשר לעשות ממנו מיץ, וממש צריך לשים כפית ממנו, אבל הוא כל כך יקר. אוקיי. שזה בעייתי. יש לנו איזה פה? מה? לא, אנחנו לא... יש לנו מיץ ליים שיש לי, שזה מספיק טוב. ליים זה מאמן. ליים משדרג כל קוקטייל. אז אנחנו נשתמש בוודקה מטובלת ותפוח, כלומר רק בריח, של הניחוח של תפוח, מוסיף לנו מהאסיאתיות. נשלב בזה את הליקר מלון. יש עוד איזה אלכוהול שמאוד אופייני? אסיאתי? כן. תראה, יש את כל עולם הסאקה. שבארץ זה קצת בעייתי, כי עדיין אנשים שותים אותו רק חם, וסאקה טוב שותים קר. קר. ממש כמו יין לבן, והוא מגיע לניחוחות ו... תגיד, אז סאקה? סאקה. סאקה. שותים כאילו לאט לאט? או במקום? מה שהיפנים אוהבים לעשות זה ממש...
לטעום שלושה סוגי סאקי שונים ולהשוות ביניהם. ממש זה, הם לא שותים דרינק. כי הם שותים להם. יש לי את הריח של הדגים בידיים. חמודים מאוד. שמתי מיץ לימון, מיץ ליים, בעצם מסונן, ומיץ אננס. אוקיי, עכשיו מיץ אננס, עדיף שיהיה 100% קוראים. זה הקוקטייל הכי ירוק שהיה לך. הכי ירוק. זרחני. כבר אמרתי שכחול אסור, אבל ירוק זה בסדר. אוקיי? כל זה נשקשק לנו. עכשיו הוא יוצא עוד יותר ירוק. צלמי לאינסטגרם. יאללה. אבל הטלפון שלי, אני ממושמעת. מה השם שלך באינסטגרם שכולם ידעו בבית? אני אינסטגרם. מה זה הדבר הזה? ואני גאה בזה. למה? תודה לך, כי אני גאה בזה שאני אינסטגרם. אבל את כן ברשתות החברתיות. נכון. טוויטר יש לך, פייסבוק יש לך. נכון. אינסטגרם לא, לא נעלה לך. כי כמה? כמה אפשר? תבטלי אחד מהאחרים. אבל... אינסטגרם זה הדבר הבא. אבל אני לא כל כך מוכשרת בלצלם. התמונות שלי לא... שימי תמונות שלך. מה? למה? שיהיה לכולם. לא, אני לא מאמינה בזה. נגיד לחיים ביפנית היום, קמפאי. קמפאי? קמפאי. קמפאי. בקיצור, יש לי מלא מה להגיד על האינסטגרם, רק שתדע. מה דעתך על הקוקטייל? מעולה. אם תשתי את כולו, לא תשתקרי? לא. זה לא... נעשה עוד אחת. לא. ניתן לך את הזמן. אבל הוא נורא טעים. ניתן לך את הזמן, תכין בינתיים 20. אתה רוצה שאני אגיד לך באמת מה אני חושבת על אינסטגרם? כן, רק בוא נבדוק את הכנפיים שלנו, כי אחרת לא הולך מה לאכול פה. כן, מה את חושבת? אני חושבת שאם אני רוצה לראות תמונות של חברים שלי, הם יראו לי אותם. לא, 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 לא. כן, כן, כן. אם עדיין תצלם את זה משהו... תרצי לשמוע את דעתם, אז על... אתה תראה לי. זה נכון, אני אראה. נו, אז למה אני צריכה אינסטגרם? זה יותר קל, מי רוצה חברים ביום? מי רוצה חברים ביום? יאללה, בוא נעבור לשולחן. אני אביא לנו את האוכל לשם. רגע, אני לא צריכה את האוכל להגיש? את רוצה לתפוס את זה? זה קצת חם. לא, אין צורך. לא, אבל כאילו מגישים את זה עכשיו? אנחנו אוכלים על הקרש. עכשיו. בואי, אני אראה לך קודם כל לפני הכנפיים איך החציל נראה מבפנים, החציל התאילנדי שלנו. יאה. אין לו גרעינים בכלל. אה, באמת? חציל יש לו... יש לו את אותו טעם אגב של החציל הסגול? הוא טיפה יותר מתוק. העבודה עם החציל הזה היא... קלה מאוד, והמרינדה עושה רק משדרגת אותו. כאילו צריך המון כאלה כדי לעשות סלט חצילים. כן. נכון? לגמרי. הם ארוכים, אבל דקים מאוד. אז כאילו זה ליד, רק נפיים? תראה, זה יופי, זה לבן. כן. אנחנו נבנה עוד מעט צלחת יפה. בשבילך, אם את לא רוצה על הקרש, לא נהיה לה... לא, לא, לא אכפת לי. אני בנגיד לא יודעת לעשות הגשות יפות. לא צריך. אוכל יפה הוא אוכל יפה. אני אביא לנו קצת כנפיים. שמן זית, למרות שלא מקובל במטבח האסיאתי. אי אפשר. חצילים בכל, זה משהו בגנים כנראה של הים תיכון. אני חושב שהאסיאתים עושים על האש, אבל... אני בטוח שהאסיאתים עושים על האש, בטוח. כמונו, עם מנגל וזה לא... כן, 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 כן. לא יודע אם הם עושים את זה ביום העצמאות היפני, אבל הם עושים כל הזמן קצת כוסברה, ככה. צ'ילי אדום מעט, שיחה פלפל, כמו שאת קוראת לו. בואי, קחי לך פה מלח, ניתן לך עבודה מלמעלה, פשוט... כן, בדיוק. לא פשוט. מיץ לימון, עבודת צוות מדהימה, ליים יותר נכון. יכולה לקחת לך כנף ביד, חציל, מה שבא לך. בוא נקרא גם לגל, תצטרף אלינו לאיזה כנף קטנה. גל, תתמודד. משמש במצב טוב. גל הלך פה לחציל. חייב לטעם אותו. בזמן שאנחנו אוכלים, תודה רבה לך גל, תודה רבה לך סיוון קליין, היה לי ממש ממש כיף שבאת. עומר, תודה שהזמנת. תמשיך לבשל. אתה תבוא לרדיו. אני מבטיח. מבטיח? עד אז. יש לנו פה עוד ערב אסיאתי שלם של חגיגות ואוכל. אנחנו ניפגש בפעם הבאה. ביי. זה מאוד טעים גם. תודה. תודה רבה. עוד מאוד טעים.